בוקר טוב לכולם, אל תדאגו, זה עומד להיות קצר מאוד. אני בתפקיד הלא חשוב של להעביר את הזמן, אבל אנחנו לא צריכים כבר להעביר את הזמן. אז אני זורך, רוצה לברך את כולם, את המארגנים, אלעד, בנצי והחבר'ה מעמותת הצלחה, יחד עם השותפים פה בבית הספר למינהל עסקים ואצלנו בפקולטה למשפטים. ואני אגיד בכל זאת, שתי, שני משפטים של מהות. האחד הוא שלפני 11 שנה, קצת יותר, אלעד הגיע אליי למשרדים בעמותת ידיד בתל אביב, וסיפר את החלום של להקים עמותה וכולי וכולי וכולי, ואני שכבר הייתי שחוק, בלוי ובוא נגיד מצולק מניסיונות שלא הצליחו, אמרתי לו תעזוב, זה לא יעבוד. לא יעבוד כי התפיסה הציבורית היא עדיין שאלה שבעד אלה שמייצגים את האוכלוסיות המוחלשות הם בצד החברתי ואל מולם עומד הצד הכלכלי והתפיסה, הנרטיב השקרי בציבור הוא שבצד הזה זה צד מדעי, מספרים, סכלתנות, בצד הזה זה צד של איזו רגשיות, הם צודקים אבל הם לא חכמים, הם לא יודעים ואי אפשר לתת להם לנהל את העסקים ואני שמח מאוד שאלעד לא שאל עצתי והעמותה הזאת השיגה הישגים מדהימים ואני חושב שגם בשנים האחרונות, גם בזכות כמה זוכי פרס נובל לכלכלה, למרות שזה גם היה עוד קצת לפני, לפני MTSN, התחילו להבין שאין פר, אין באמת הבדל בין כלכלה לבין חברה, וכולנו מדעי האדם להבדיל ממדעים מדויקים. אז זה, זה המשפט הראשון. והמשפט השני, שאותו אני אומר בכובעי כדיקן, כי אין לי שום זכות על זה שאנחנו מאוד גאים שהחבר'ה האלה של ההצלחה יצאו מפה, מבית הספר למשפטים של אונו. אחד הדברים שבעטיים אנחנו נלחמים על בית הספר פה למשפטים הוא לייצר עורכי דין שונים מאלה שנמצאים בצד השני. עורכי דין שמבינים את האחריות החברתית כחלק מהמקצוענות המשפטית שלהם ולא כמשהו שהוא סרח עודף בשעות הפנאי. ובמובן הזה אלעד הוא מודל לחיקוי לבוגרים שלנו, ואני שמח שהוא בוגר שלנו, מ... אומנם מגלגול קודם, נכון? מ-2001, מגלגול קודם עם מנצ'סטר, אבל אנחנו גאים בו בכל זאת. אז שיהיה לנו יום מעניין, תודה לך על שני המודלים, גם של הבוגר וגם של העמותה, ותודה לכל המשתתפים.